לפני שנראה טבלה מאוד מעניינת, מאוד משמעותית, מאוד סטטיסטית, נראה מה שמופיע באינטרנט על הנאום הציוני ביותר אי פעם של נשיא אמריקני. פוליטיקאים בישראל לימדו מה הציונות ללא פחד. כן? יש הרבה ללמוד ממנו. אמונה בתנ"ך, אמונה בקדוש ברוך הוא, ברור שהארץ היא של ישראל, שקדוש ברוך הוא הבטיח, אבל לצערנו השמאלים בארץ, מרם, כמובן לא מאמינים, לכן ישראל פולשים, צריך להחזיר בחזרה. אם כן, היה כדאי אולי באמת שישראל תהיה המדינה ה-51, ואז ילך כמו טראמפ שיחזק אותנו באמונה, ואת ישראל באמונה. בכל זאת, בלי אמונה, בלי אמונה של הקדוש ברוך הוא שנתן לנו את הארץ, והארץ שלנו בזכות תורה ומצוות, כמובן, צרות רבות, רואים כבר איך האירופאים, האירופים, כן, כבר מיד נגד ישראל, כובשים, 97, וישראל, לא. הפגנות, כן, להתחיל בריבונות, אבל רבותיי, בלי אמונה, בלי קיום תורה מצוות, חילולי שבת, בדיוק השבת, עשרות אלפים, 80,000 נסו לטייל בארץ, אנחנו רוצים ש... אז נזכה לארץ ישראל. אם כן, בוא נראה את הטבלה החזקה ביותר על הקודים בתורה. אם כן, מה אנחנו רואים פה? פשוט לא יאומן. תשימו לב שמה שאתם רואים, המון מילים, כולם קשורות לנושא, מופיעות בספר אחד, שזה ספר שמות, כן? וחלק מפרק הגימל, וחלק מפרק עב ד', רבותיי, יש פה 34 אותיות רק בשורה, תכף נראה את הכל. בכל זאת, מה כתוב פה? פשוט זה לא יאומן, מי שרואה ומתבונן בזה, הוכחה ברורה לתורה משמיים, לדילוגים. אם כן, מה מופיע פה? דונלד, רואים דונלד, כחול, וטראמפ, רואים פה טראמפ באדום, טראמפ, כן, באדום, ובהגבלה, נשיא, כן, וארצות הברית, גם בהגבלה, הגבלה מאוד משמעותית, רחוק מלהיות מקרי. הסטטיסטיקה, מישהו אמר לי, זה אחד למיליונים, שבשטח כזה קטן, דונלד טראמפ יופיע עם נשיא בארצות הברית, והכי חשוב מה שמופיע פה, זה הפסוקים. כן, דרך אגב, השנה גם פה הופיע, תשע"ז, שהוא נבחר לנשיא, ודילוג קטן של תשע"ז, גם פה ממש לוכיח את זה, וגם הופיע פה חשבון, התאריך החודש, ונראה עוד תוספות לטבלה הזאת, שנראה אותן בצורה יותר ברורה, אבל הפסוקים פשוט לא יאומן, הקדוש ברוך הוא מבטיח, מעט מעט אגרשן ממך, ונחלת את הארץ, כן, הבטחה, שנלחל את הארץ עם הגבולות, שתתי את גבולך מים סוף עד ים פלישתים, מדבר הבטחה של גבולות גדולים ביותר, כן, כל זה לא יאומן, אבל ישנה, לא תחרות להם ברית, לא ישבו בארצך, פן יחזיר אותך, נו. בנות ישראל עם ערבים, מפלסטינאים, ולא עלינו, חטאים אחרים שקשורים לזה. זה התנאי, זה התנאי. גם התנאי שכל אשר דיבר השם נעשה, שמירת המצוות.